בחלק 3 שטסתי לאיטליה, היום הולכים ללונה פארק. כפי ששמעתם, לונה פארק, אשכרה. כן, אתם שואלים איפה התיק שלי? זרקתי אותו. איך? בטעות זרקתי אותו במקום לזרוק שקית של זבל. אז כתוב, קניתי טלפון חדש מהמם. אז היום אני אצא מלא דברים, יותר נכון לדבר אחד קטן, וזה גם הפרק האחרון, תדעו, כי מחר אני חוזרת הביתה. לא הייתי הרבה ימים, אבל חוזרת. הבטיחות, ואני צריכה למצוא משהו שיהיה לי תיק. איי, ככה, מה זה? מה זה דבר החום הזה? לא יודעת, ניקח כרטיס אשראי. יאללה, בואו נצא. רגע, שנייה, דבר אחד. יצאנו. הגעתי, חברים. אי אפשר כרטיס. כן, הכרטיס שלי. הנה, לא. הכרטיס שלי כאן, יופי. ככה נראה הכרטיס. הנה הכרטיס. אוקיי, בסדר, תוכל להיכנס. תודה. טוב, חשבי את זה רק הרבה כסף. נמציא כסף. זה המסקנה. תשמעו את הכרטיסים נשארו קטנה. יפה פה. סליחה? כן. שק פופקורן. לא, סרט ספסל. לא, המבוגר. לא, פופקורן. לא, סרט ספסל. תחליטי כבר. מה אני אבחר? סרט סבתא. בטוחה? כן. אני אשלם. $7. זה בחינם. רק תורי כרטיס. תדעם. טוב, חלם בואו ניתם. זה טעים ברמות. טוב, בואו. אומייגאד, בני עשת ממש תחרות. את רוצה לעשות מולי תחרות? כן. אני אקרא אותך. שלוש, 4. יש. אוף. רציתי את הבובה החיינית שלי. אז קחי את הבובה החיינית שלך. באמת? כן, קחי. תודה רבה לך. ביי. בואו חברים, הייתה ממש נכבדה. בואו לאזור 2. טוב, אזור 2 זה כזה. אומייגאד, אני חייבת לזכות, את משחקת? כן, הפסדתי. מה את רוצה? את הקרישה. כן, שנייה. אבל את לא מנסה את הקרישה. נכון, זה לבדודה שלי. היא החיינית שלי. אתם מדברת. מה את מדברת לך? מה זה? לא, אח שלי עושה את הקרישה, ואני רוצה להסיד לו. הנה. שתי? כן, בבקשה. יש. טוב, בוא לי לבוא את המקום הזה. אני אחריי, תעמדי בגובה. טוב, את יכולה. יופי. אפשר לשים את הדברים כאן? כן. אוקיי, אנחנו מפעילים. מישהו רוצה לענות? כן, אנחנו. אני מפעיל. זה נורא כיף. זה הכי חזק שתדעו. אז מה זה איתי אבל? יופי. יופי, זהו, אתם יכולים לרדת. תודה, רק כיף ממש. ביי ילדים חמודים. ביי.
אני יכולה לעלות? כן, תמדדי את הגובה. יש. אני יכולה לעלות? כן, אתה מספיק גובה. אתם תראו אותו הקרון, שיפסיק ממך. אני סבתא שלך, חמוד שלי. כי שיהיה מהר. ועצרנו את המתקן. כל מי שעל המתקן לרדת. אנחנו למתקן. אפשר גם. תמדדי? כן, את יכולה. יש. טוב, תמשיך. שיתן. טוב. מהר. איזה כיף. עולים. אמא. יש לי צרחות. אני אחזיק אותך, בואי. גמר, 3 סיבובים או 4, לא יודע. ביי. אני רוצה שוב. ממש כיף. ממש כיף כאן. טוב, הגעתי. תן לי שום ארוחת צהריים שלי. אני רוצה לעלות על המתקן שלנו. שנשמח. טוב, אני אשים את זה כבר. אני רוצה שתקן. אני יכול? כן. אני גם רוצה. מה, אתה לא היית בחור או לא? טוב, יאללה, מתחילים. אמא. מה? זה לא עובד. זה לא עובד. זה לא עובד. אימא'לה. אני קוראת טכנאי. הגעתי. בואי, כל הבקריות מתקרבים. טוב, אני אוריד אתכם. בן כמה? מי הכי צעיר כאן? אני בן 12. אני בן 30. אני בת 25. אני ילד בן 12, טוב, אני אבין אותך. אוקיי, אתה תזוז הצידה. אוקיי. עכשיו אני צריך שאתה תעמדי ככה. פשוט תלכי. ככה תראי. תקומי ותלכי. טוב, בוא. אמא. יופי חמוד, בוא תעבור אליי. שאתה רואה. רגע ככה? כן, תעלה. אמא. יופי, זהו, תראה, אתה יורד. ותפסתי אותך. אמא. אני לא יודעת איך להוריד את זה. אמא, זה מוליכית. אני לא יודעת איך אני ארד. אני יכולה לפחות להתקשר לחבר שלי, כשאני כאן. יופי, יש לך טלפון, מה קוד? 1, 2, 3, 4. הלו, צוות חילוץ. הם יגיעו המשטרה וצוות חילוץ ואמבולנס. ויש aquí. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. טוב, תירגעו כולם. עכשיו אין חירות אם הם הגיעו. אני גם. לא, גם לי. מה קרה? הם נפלו מהמתקן. צוות אמבולנס. 2 אנשים נפלו מהמתקן, דחוף תבואו. אנחנו לוקחים אותם.
טוב חברים, זה החלק הראשון, תחכו לחלק 2, ביי.